חלק מכם וערב שבת שלום, פרשת השבוע שלנו היא פרשת תצווה, היא מופיעה לפעמים בשנים מסוימות כתרומת תצווה ביחד בשנה, כיוון שהיא שנה מעוברת, יש לנו אדר א' ואדר ב', היום קוראים קטן ערב שבת קודש, לכן אנחנו קוראים פרשת תצווה לבד. והשאלה הגדולה הראשונה בפרשה הזאת היא מדוע נאמר תצווה? כל מקום שנאמר תצווה מסביר לנו רש"י בשם חז"ל, הרי מדובר בחסרון כיס, חסרון כיס של מי לכהנים צריכים לקחת מתוך כיסם וכספם את האור, את הבשר שניתן בעצם למזבח ויש כאן עבודה. ומה העבודה שיש כאן? הרי זה ברור שזה הציווי, אז מה יש כאן, מה יש כאן קושי? והתשובה היא שאנחנו, כמו שאומר הרב גינזבורג, אנחנו נזכר ציצופרינים כולנו לכולנו יש גם עץ ערתו וגם עץ ערה. והעץ ערה עושה בנו שמות לפעמים, אשר הוא דורש את שלו, בכל מצווה, שמצווה מלשון צוותה, שמצוותת, מחברת, אומר רבינו הרמב"ן, בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, <coughs> נכנס העץ ערה וזועק בראש, ככרוכיה, מדוע לתת בכלל מקום לדבר הזה, כמו שאנחנו רואים בעין ובחוש, שהעץ ערה מתערב לנו. לכן צריך ציווי על זה לומר, למרות שהדבר יקשה עליך, לא עליך בלב שלך הקדוש, אלא הלב שלך, בצללים שלך, בעץ הרע שלך, שם אתה צריך לדרוש מעצמך יותר, ללכת יותר מזה. מסופר על רון, ראש ישיבת אה, עץ חיים, זכר צדיק קדוש לברכה, בירושלים, שהרבו של רב שלמה זמד עשה לפני שהוא דור, שבא אליו אדם לבקש שיכתוב לו הסכמה לספר, הרב במקום כתב לו הסכמה. אמר ואמר לו הרב, תבוא עוד שבועיים ואני אתן לך את ההסכמה. אמר הבחור, אבל אני כבר, כבוד הרב כתב לי הסכמה, מדוע לא אקח אותה כעת? אמר לו, כתבתי אותה מפני שאני ירא וחושד בעצלות שלי. אבל עכשיו ייקח לי שבועיים לעבור על הספר לראות האם באמת אתה וספרך ראויים להסכמתי. וכך הוא בכל דבר. קודם כל אנחנו מצווים, וכבר אמר עוד רבה גדול המוראים, אחד מגדולי האמוראים, לאותו גוי שנזף בו, שראה אותו יושב על אצבעותיו ונוטף מעמדם, אמא פזיזה אתם. הוא אמר, בגלל שאנחנו אמא פזיזה, לכן קיבלנו את התורה ואמרנו נעשה ונשמע, כאשר כל שאר מות העולם אמרו בואו קודם כל נשמע, ואם יסתדר לנו מבחינה שכלית, אז נעשה. והתשובה היא לא, לא. קודם כל אנחנו נעשה, כי יחד ציווי השם, ואז נשמע. ומי שישאל את עצמו עכשיו מצד היצע הרע שלו, מדוע? אני אשאל אותך ואותך, אתה מבין בדיוק את המקרר שלך בבית, איך הוא עובד? את נכנסת לרכב, את יודעת בדיוק את כל סודות את הרכב, כיצד הוא פועל? כאשר הצמצים במטוס, אינכם מבינים את הדבר הראשון, איך כיצד פועל המטוס? ובוודאי כשנכנסתם לתא הטייס, לתחקר את הטייס, כמה שנים הוא כבר נמצא בשדר? אתם סומכים, בליין, שהדברים יסתדרו. ככה תסמכו על בורא עולם שהוא... אבא ובורא ומלך, מלכי המלכים של הטייס ושמי שעשה את המקרר ומי שעשה את המכונית ואת המטוס ואותכם, שמשהו אמר זה רק לטובתכם. ולכם ערב שבת שלום ומבורך.